יחד עם השכנים שלכם, לעבוד על זה, להתמודד עם זה בשמחה. והרעיון הוא לתת לכם איזה אתגר ולתת לכם הזדמנות לקחת את האינפורמציה שאתם מקבלים מהשיעורים, אולי ליישם את זה קצת עם שאלות, אני מקווה, שאלות מאתגרות. אוקיי, פעם הקודמת התחלנו לדבר על גנטיקה, בעיקר בגנטיקה של האדם. אני שוב חוזר כל פעם להגיד לכם שגנטיקה היא לא רק של האדם, אלא אותם הכללים של הגנטיקה, ובמיוחד הכללים ברמה המולקולרית, הם אותם כללים בכל אורגניזם, זה לא משנה אם זה משהו חד-תאי, חיידק, או אפילו פחות מחיידק, וירוס, או זה פיל, זה לא משנה, זה אותם כללי הגנטיקה. אנחנו ראינו שאפשר לזהות שינויים ב-DNA, ואפשר לשייך שינויים מסוימים ב-DNA למחלות מסוימות, או אפילו לשייך את השינויים ב-DNA לתכונות מסוימות. זאת אומרת, אפשר למצוא איזה גן, שזה הגן שמקנה תכונה מסוימת, ואפשר לראות ברמת ה-DNA על ידי ריצוף ה-DNA או על ידי איזו בדיקה אחרת שרואה את האותיות של ה-DNA, אפשר לזהות את הסוגים השונים של גנים. ואז התחלנו לדבר על האפשרות אולי, קודם כל אפשר לזהות אותם, את זה אפשר להשתמש בזה, לא לתקן את הגנים, אבל כן אפשר להשתמש בזה לזהות מחלות. דוגמה, אנשים שעברו הבחנה גנטית, ואנחנו יודעים שגם לאבא יש איזה פגם בגן של מחלה, וגם באמא יש פגם באותו גן. הגן הזה, הפגום, גורם למחלה רצסיבית, יכול להיות תאי סאקס למשל, יכול להיות פמיליאל דיסאוטונומיה, יכול להיות סיסטיק פייברוסיס, כל אלה הם מחלות רצסיביות. ניתן לבדוק את העוברים, לראות אם העובר הוא נשא, בריא או חולה. אם הוא קיבל גן אחד פגום מהאבא או מהאבא, הוא נשא. אם הוא קיבל שני גנים פגומים, אחד מהאבא, אחד מהאמא, הוא יהיה חולה. ואם הוא מקבל שני גנים כנים, חשוב, אחד מאבא, אחד מאמא, הוא יהיה נורמלי לחלוטין, גם לא נשא. ואז אפשר לעשות משהו כזה. זה מפריע, האורות האלה? אני... לא? לא טוב? כן טוב? לא טוב. לא טוב. אוקיי, אז אני אנסה... יותר טוב? ואתם רואים פה שם למטה? אוקיי. ואז אפשר למשל לקחת ולדגום את העובר. זה בדיקה טרום לידתי, באנגלית קוראים לזה אמניוסינתזה. לוקחים תאים מסביב לעובר, ותאים שמתקלפים מהעובר, כמו שאנחנו מקלפים כל הזמן תאים מהגוף שלנו, לוקחים את ה-DNA, לוקחים את התאים, מכינים DNA, או מגדלים את התאים ומכינים DNA, ואפשר לבדוק מה קיבל העובר. ומאוד מקובל היום שאם אתה מגלה, במיוחד אם זה מחלה
קשה, אם אתה מגלה שבעובה יש שני אללים, שני גנים פגומים, לעשות הפלה. כמובן יש פה עניין אתי מאוד מאוד רציני, ובעיקר איפה שמים את הקו, איפה שמים את הסף. זאת אומרת, אם זה מחלה נוראית, אז אולי זה יותר ברור. אם זה מחלה שבן אדם יכול לחיות איתו עד גיל 70-80, אבל זה, יש קצת סבל, אז אני יודע, אולי כן, אולי לא. אם זה משהו שבאמת האפקטים שלו מאוד מאוד קטנים, אולי נחליט שלא. ובסופו של דבר גם אפשר לעשות את זה על תכונות. זאת אומרת, אתה צריך לשאול את עצמנו אם אנחנו רוצים לבדוק את העובר, לראות אם יהיה לו עיניים כחולות או עיניים חומות, ועל בסיס זה להחליט אם לעשות הפלה או לא. אז כמובן, יש פה עניין אתי מאוד מאוד רציני, ויש אנשים שמתמודדים עם זה, צריכים תמיד לקחת בחשבון שכל דבר שהמדען עושה, הוא חייב לעשות את זה לפי הכללי האתיקה של החברה. אוקיי, עכשיו... נכון, מי שפיר רגיל, בדיקה רגילה, משתמשים בזה לכל הבדיקות הגנטיות, כולל בדיקה לדאון. לדאון זה אותו דבר, לוקחים את התאים, ומסתכלים על הכרומוזומים. במקום להסתכל ישירות על גן מסוים, על דנ"א מסוים, פה עושים קריוטיפ, מסתכלים על כל הכרומוזומים ורואים אם יש תוספת של כרומוזום 21 נוסף. וככה עושים את ההבחנה של דאון. זו אותה בדיקה. השאלה היא מה אתה בודק. יש אלטרנטיבה לגישה של ההפלה. ואני רוצה להראות לכם איך עושים את זה, וכדי להבין את השיטה הזאת, קודם כל צריכים לחזור קצת על הביולוגיה, על הביולוגיה ההתפתחותית של העובר. כמובן, אתם יודעים, מתחילים עם ביצית. זה ביצית. התא הוא די גדול, הרבה יותר גדול מרוב התאים בגוף. יש לו, זה תא שכבר עבר הפריה. זאת אומרת, הוא כבר עבר הפריה מהזרע. איך אני יודע? כי יש לו שני גרעינים. גרעין מהאבא וגרעין מהאימא. עוד מעט, אם אנחנו נעקוב אחרי התא הזה, אולי עוד שעה וחצי, נראה שהגרעינים מתחים ויוצרים גרעין אחד. אבל בינתיים זה כל כך מוקדם שזה עוד לא קרה. אחרי שהוא יוצר גרעין אחד, התא מתחיל מחזור התא הראשון, מעתיק את ה-DNA ומתחלק. שני תאים הם גם נכנסים למחזור חלוקת תא, מעתיקים את ה-DNA, ומתחלקים. וזה יוצא עובר קטן, עובר חופשי בינתיים. עכשיו העובר הזה עובר קצת התמיינות. הוא עובר התמיינות כי הוא יוצא רקמות חוץ עובריות. למשל, השוליה, המקור של השוליה זה מהעובר, אבל הוא לא חלק מהעובר. ומה שאתם רואים פה זה שלב שהתחיל ככה, וחלק מהתאים התחילו להסתדר בתוך העובר, הם עוברים מסוג של התמיינות, חלק מהתאים מסתדרים מסביב, וזה בסופו של דבר יהיה השוליה. את זה אנחנו קוראים חוץ עוברי. העובר עצמו שייצר את האדם, הוא כולו פה.
עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על הביולוגיה מבפנים, בתוך האישה, אז רואים משהו כזה. פה זה הרחם. זה שחלה. פה האישה מייצרת את הביצים. יש תהליך של יצירת ביצים. יש תהליך של התמיינות. מתחילים עם תאים כאלה, ואחר כך יוצרים תאים כאלה וכאלה וכאלה, עד שזה מתבשל לביצית. הביצית כאילו מופרשת מהשחלה לתוך החצוצרה. ובתוך החצוצרה הביצית נודדת בכיוון הזה. המטרה של הביצית זה להגיע לרחם. בינתיים הוא לא עברה הפריה. ההפריה קורית באיזשהו מקום פה. זאת אומרת, הזרע חייב לבוא מכאן, מהנרתיק, עובר את הרחם, נכנס לחצוצרה, ובסופו של דבר מפרית הביצית רק פה. אז יש לנו עובר או תא מופרה, והוא ממשיך לנדוד, ותוך כדי נדידה בחצוצרה, היא עוברת את התהליך שאני ראיתי לכם קודם. העתקת DNA, חלוקות, עוד העתקת DNA, עוד חלוקה, נוצר עובר עם 8 תאים, אחר כך עובר עם 16 תאים, אחר כך הוא עובר את ההתמיינות הזאת, ונדבק לרחם בתהליך שאנחנו קוראים השרשה, או באנגלית אימפלנטציה. הוא נדבק, ואז בעצם מתחיל את התהליך של ההיריון. השליה, שזה מסביב לעובר, היא כמובן מהווה את המגע בין הרחם והעובר, בסופו של דבר זה מה שעושה השליה. ואז מתחיל התהליך. יש דרך לעשות את הדבר הבא. לקחת ביצית, ביציות מאישה. זה אפשר לעשות בזמן הנכון, בזמן שאישה מפרישה את הביציות שלה במחזור, להיכנס עם מכשור ולשאוב מהשחלה, דרך החצוצרה עושים את זה, לשאוב מהשחלה את הביציות שנוצרו באותו חודש. ואז שמים אותן, לוקחים אותן, ובמעבדה שמים אותן על צלחת. עם כמובן מצה, עם מדיום, עם אוכל, מזון, מתאים למשהו שיחזיק את הביצית, שלא יקרה לביצית שום דבר. ואז אפשר לאסוף מהגבר זרע ולעשות את כל ההפריה במבחינה. ובמבחינה ליצור מה שנקרא בלסטומר, זה עובר קטן, עובר של 8-16 תאים. עכשיו, הדבר הזה, in vitro, במבחינה, הוא דומה מאוד, אולי זהה, למה שקורה in vivo. אותו תהליך שקורה in vivo, כן? מה שאנחנו מקבלים in vitro, העובר שמקבלים, עכשיו זה עובר של 8 תאים, הוא זהה למה שאנשים עושים in vivo כל הזמן. in vivo, סליחה, וואו. In vivo זה בחיים, vivo זה יוונית, life, כן? חיים, in vivo, vivo לפרנס, כן? In vitro זה במבחינה, כן? אני בטח אשתמש במושגים האלה עוד פעם, מושגים מאוד חשובים. In vivo זה בחיים עצמם, ו-in vitro זה במבחינה, במעבדה. למשל, אם מגדלים תאים בצלחת, זה אנחנו קוראים
in vitro, לא in vivo. אוקיי. אוקיי, אז יש לנו את השלב הזה, הייתי יכול, בואו נחזור לכאן, רגע. הייתי יכול לקחת את זה, את הבלסטומר, את העובה של שמונה תאים, ועם כלים, זה די פשוט, אני נכנס עם העובר הזה ושם את זה כאן, לחץ הוצאה. בדיוק כמו מה שקורה באופן נורמלי. אני שם את העובר הקטן הזה פה, והוא ימשיך לעשות את הדברים שכל עובר בשלב הזה עושה באופן אוטומטי. בסופו של דבר זה ידבק לרחם, יעבור השרשה, ונתחיל לקבל היריון. Okay? אבל ברגע שיש לי את זה in vitro, במבחינה או בצלחת, אני יכול לעשות את הדבר הבא. אני, מה שאני אגיד לכם עכשיו נראה משהו בלתי אפשרי, אבל עושים את זה כל הזמן וזה עובד. לוקחים, יש בערך שמונה תאים. בדרך כלל עושים את זה על עובר של שמונה תאים או 16 תאים. אפשר להוציא מהעובר הקטן הזה תא אחד או שני תאים, ולהשאיר את העובר לגדול ולחיות בתרבית. חסר לו תאים, עוד מעט נדבר על זה. עכשיו, התאים שלקחתי, התא אחד או שניים, הוא מייצג, החומר הגרעיני שלו, החומר הגנטי שלו, מייצג את העובר. אז אני יכול לקחת את התא הזה ולעשות בדיקות. עכשיו, בדרך כלל שעושים את ההפריה הזאת במבחינה, מקבלים כמה ביציות, הרבה ביציות. 10 ביציות, 15 ביציות. ועושים את ההפריה, מקבלים ביציות שעברו הפריה. יש הרבה. עכשיו, מכל אחד מהם אני לוקח תא אחד, ועכשיו עושה בדיקה. ואני בודק לראות. יש לו שני אללים קומים של טייסקס? או לא? אני יכול לבדוק כל אחד מהעוברים הקטנים האלה. ואז כל אלה שהם קומים, אני זורק אותם, ואחרים אני משתיל לתוך האישה שהוכנה מקודם, זה רק מראה, זה כל כך יפה, חייבים לסייע. מראה איך לוקחים את התא. הנה, זה העובר הקטן, יש פה בערך שמונה תאים, לדעתי. מצמידים מין מזרק, פיפטה, זה צינורית מזכוכית מאוד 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 קטנה, כן? ושואבים, אני לא יודע מה הסדר פה. אבל לא משנה, הנה, זה פה, הנה, מתחילים עם הזכוכית בחוץ, מצמידים את זה, זה התא שהוא ייקח, כן? עכשיו עושים וקום, מושכים את התא לתוך הצינורית, כן? פה רואים את זה, הוא בתוך הצינורית, זה התא שהיה פה, אתם רואים? עכשיו הוא בתוך הצינורית, כן? והנה רואים את זה, זה התא. עכשיו שמים את התא פה במבחנה או בצלחת, לוקחים את התא הזה ועושים את הבדיקות. והעובר, למרות שחסר לו תא, הוא לא נראה כל כך פגום, הוא נראה בסדר. Okay? ואפשר לקחת את זה למרות שזה פחות משמונה תאים, העובר יכול להתפתח בצורה נורמלית. אז זו שיטה אלטרנטיבית. הורים שרוצים ילדים, יש, הם נושאים מחלה גנטית, הם לא רוצים לעשות הפלות, הם יכולים לעשות את זה. כמובן צריכים לעשות את זה, יש את החיסרון שאת ההפריה, צריכים לעשות in vitro, כן? ולא כמו שכולם עושים. טוב, אוקיי.
אז שוב, זה רק להראות לכם שעושים השתלה, הנה זה הרעיון, עושים השתלה של העובר לתוך החצוצרה או לתוך הרחם, וזה נדבק כמו עובר רגיל. כן, בטח. זה נכון שהרבה פעמים נוצרים תאומים בעקבות כל התהליך הזה, או שזה סתם שמועות? זה לא שמועות. זה לא שמועות. מדבריי אפשר להבין למה מקבלים תאומים. מה למה מקבלים? כי כל ניסוי כזה, כל פעם שאתה לוקח, נגיד, רק עובר אחד, וזה נכון דרך אגב לגבי הפריה במבחינה בכלל. הרבה פעמים עושים הפריה במבחינה כי יש משהו מכני לא בסדר עם האישה או עם הגבר. כן? והם לא יכולים לעשות את ההפריה. אז הרבה פעמים, זה רוב הסיבות שעושים הפריה מלאכותית. כן? אז מקבלים, במבחינה מקבלים הרבה ביציות. אם הייתי לוקח כל אחד מהעוברים שמתפתח משם, ומשתיל את זה לתוך הרחם, יש לי סיכוי של אולי 20% שזה יעבוד. כן? אז זה המון המון עבודה לסיכוי של 20%. רק פעם אחת בחמש פעמים זה יעבוד. למרות שכל הדברים במבחינה עבדו, אבל הרחם לא מקבל את זה, לא קולט. כן? אז יש סיכוי של בערך 20-25% שזה יעבוד. כדי להתגבר על זה, שמשתילים, שמורים שם, ראיתם שם בתמונה שמשתילים עובר אחד, לא עושים את זה ככה. משתילים כמה עוברים, כן? 5, 6, 7, 10, בתקווה שלפחות אחד ייקלט. מה יוצא מזה? אז קודם כל זה מעלה את האחוז ההצלחה, אבל עכשיו יש סיכוי שיהיו שניים. או שלושה. וזאת הסיבה שיש בפרוצדורות האלה, יש הרבה מקרים של תאומים או שלישיות, זה באמת נכון. כן, מה השאלה? אתה יכול לחזור על עניין השלייה? של? השלייה. השלייה? כן. מה את רוצה לדעת על השלייה? כאילו, התאים מתחלקים ונוצרים בערך שמונה. כן, השלייה, קודם כל אתם יודעים בשביל מה השלייה. אני מקווה, כן? השליה היא מהווה את המגע בין העובר והרחם. העובר חייב לקבל מזון, דם, מהאימא. כן? אז יש מין מכשיר כזה, רקמה, שהיא עושה את כל העבודה של ההעברה. וזה אנחנו קוראים השליה. עכשיו, כמובן, בהתפתחות, גם השליה היא רקמה לכל דבר. היא חייבת לגדול. אלה שראיתם שליה יודעים שהשליה היא די גדולה. זאת אומרת, היא משהו כזה. וכמובן, זה גם גדל, כמו מין אורגניזם נפרד. אנחנו קוראים לזה רקמה, כמו כל הרקמות, אבל רקמה חוץ עוברית. אוקיי. עכשיו, השאלה היא אם אפשר לתקן מחלות גנטיות. ויש פה כמה רמות שונות של תיקון. אז קודם כל אני רוצה להראות לכם את זה. זו תמונה ממאמר מלפני הרבה הרבה שנים, שמראה משהו שאולי כולכם, כולנו יודעים, שאם אנחנו מסתכלים על תמותה ממחלות לב, בעיקר התקפי לב, ובאמת מספר האנשים, באמת 1,000 חולים פר 10 שנים, המספרים פה לא חשובים, כפונקציה, כתלוי בתלות ב... רמת הכולסטרול בדם. אז מה זה אומר? זה אומר שמישהו שיש לו רמת כולסטרול מאוד מאוד נמוכה,
הסיכוי שלו לחלות ממחלת לב קטן. מישהו שיש לו רמה מאוד גבוהה של כולסטרול בדם, אם בודקים אנשים כאלה, מתוספים, הרבה אנשים כאלה שיש להם רמה של 300 בדם, ובודקים אותם, הרבה מהם הם סובלים ממחלות לב. ובאמצע יש את כל הדרגות. יש איזה תלות ברמת הכולסטרול. כן? זה, הממצא הזה הוא ממצא מאוד חשוב. גילו את זה בשנות ה-80, שני אנשים שקיבלו פרס נובל בשביל זה, מייקל בראון וג'ו גולדסטין. מתברר שזה היה ממצא מאוד מאוד חשוב. כן? והם אמרו, לא ידעו, מה קורה אם אנחנו נמצא משהו לטפל באנשים או לתת דיאטה להורדת רמת הכולסטרול. האם זה ישפיע? כי פה יש לנו קורלציה, אנחנו יודעים שיש קשר. זה גבוה, אז יש הרבה התקפי לב. השאלה היא, אם זה הגורם, הכולסטרול זה הגורם. ואחרי מין סדרה של ניסויים, לשחק עם רמת הכולסטרול בדם, ברור שזה נכון. אם אתה מוריד את רמת הכולסטרול, אתה מוריד את הסיכוי לחלות ממחלת לב. כן? יש שתי דרכים לעשות את זה. יש אנשים שמצליחים על ידי דיאטה. קודם כל יש אנשים, יש פה עניין גנטי. כן? יש אנשים עם רמת כולסטרול נמוך. Okay? ויש אנשים עם רמת כולסטרול גבוה, שאוכלים בדיוק אותו דבר. מה גורם לזה? מה גורם? למה יש הבדל? זה משהו גנטי, אולי אנחנו לא יודעים איזה גן. אולי אנחנו לא יודעים אם זה גן אחד או חמישה גנים, אבל יש, ברור שיש פה משהו גנטי. הוא יכול, כן, לחיות עם 150, והשני, שנראה בדיוק כמוהו, הוא ב-300. Right? אז יש הבדל, וחלק מהגנים ידועים. Right? עכשיו, האם אפשר להוריד את רמת הכולסטרול? אז לוקחים אנשים עם הרבה כולסטרול ונותנים להם דיאטה דל דלת כולסטרול. האם זה עוזר? אז חלק מהאנשים זה עוזר, וזה מוריד את רמת הכולסטרול, וחלק מהאנשים זה לא עוזר. אז קודם כל צריכים לדעת שאנחנו, אני ואתם, כולנו מייצרים כל הזמן כולסטרול. זאת אומרת, כשאני אומר מייצרים, מה הכוונה? יש לנו חלבונים, אנזימים, שמייצרים כולסטרול כל הזמן. אנזימים, חלבונים, זה מגנים. Okay? אז הקבע הגנטי שלנו, יש משהו שמייצר חלבון, והחלבון הזה אחראי על יצירת כולסטרול. Okay? אולי זה אחד המקומות שהגנטיקה משחקת תפקיד. כי יכול להיות בן אדם אחד עם חלבון שמייצר כולסטרול, ועוד אחד, עם אותו חלבון, אבל עם שינוי קטן, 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 והוא מייצר יותר כולסטרול. זה יכול להיות המקור של ההבדל. אז אנחנו מייצרים כולסטרול, אז זה לא ברור אם דיאטה תעזור או לא. אם כל הזמן מייצרים, אז מה יעשה? אבל מתברר שכן, חלק מהאנשים יכולים להוריד, אבל גם זה עניין גנטי. זאת אומרת, אפשר לקחת עכשיו 100 אנשים שיש להם רמה של 250, כן? לזה לתת דיאטה ולזה לתת דיאטה, 100 מהם מורידים את הרמה של הכולסטרול, 100 מהם לא מצליחים. למה? שוב, יש פה משהו, איזה הרכב גנטי, איזה גן, איזה חלבון,
שעושה בקרה של הכולסטרול, לא יודע בדיוק מה הוא עושה, אבל בגלל שהוא שונה מזה, גם היכולת להוריד על ידי דיאטה היא תכונה גנטית. אז פה מבידה מסוימת, היום יש תרופות, תרופות מאוד טובות להורדת כולסטרול, וזה משנה בהרבה את מצב הבריאות, לפחות במערב, שמשתמשים בזה, מספר האנשים שסובלים ממחלות לב פשוט יורד ויורד ויורד. אוקיי, אז פה, על ידי תרופה, אנחנו בעצם מתקנים בעיה גנטית. כן? לבן אדם הזה יש בעיה גנטית. אני נותן לו את התרופה, אני פותר את הבעיה. כן? אולי לא כל הבעיה, אולי הריכוז הגבוה הזה, כולסטרול, גם גורם לבעיות אחרות, זה יכול להיות, אבל לפחות את הבעיה של המחלת לב הוא פותר. יש מחלה שנקראת פינוקטונוריה. הנה, זה, יש לכם את זה באנגלית, בקיצור אפשר לקרוא לזה PKU. מה זה PKU? אני אראה לכם. זה בן אדם נורמלי אוכל חלבונים. כן? הוא מקבל הוא אוכל חלבונים מדגים או מביצים או סטייק. איזה חלבון יש פה? מה זה? זה גבינה? בגבינה יש גם חלבון, בסדר גמור. אוקיי. בחלב יש חלבון. מקבל חלבון והוא מייצר מזה חומצות אמינו, זאת אומרת, הוא מפרק אותם. כן? כשאנחנו אוכלים חלבון מפרה, בסטייק, כן? אנחנו לא מקבלים את החלבון, פעם חשבו ככה, שאם אתה אוכל מחיה מסוימת, אתה רוכש את התכונות של החיה, של הבעל חיים. כן? כמובן זה לא ככה, וביוכימית זה לא ככה, אתה אוכל את השריר, זה הסטייק, יש הרבה חלבון שם, אבל בתוך מערכת העיכול יש אנזימים שמפרקים את כל החלבונים, יוצרים חומצות אמינו, מפרקים את זה לחומצות אמינו, לתת יחידות, ומה שאנחנו מקבלים מהחלבון זה החומצות אמינו, אחר כך אנחנו משתמשים בחומצות אמינו האלה, לייצר את החלבונים שאנחנו צריכים בשבילנו. אנחנו מין מכשיר לקחת חלבונים מבעלי חיים אחרים, או מחלב, וכל דבר שיש לו חלבון, זה בדרך כלל בעלי חיים, ולהפוך את החלבון הזה לחלבון בשבילנו. אוקיי. אנחנו גם מייצרים חומצות אמינו, כי אנחנו גם מפרקים את החלבונים שלנו. כל הזמן. יש תיקון של חלבונים, לפעמים יש עודף חלבונים, כל הזמן אנחנו גם מייצרים, אז מקבלים חומצות אמינו, כן? אחד מהם הוא פינולאלנין. ואחד החומצות אמינו. עכשיו, כדי לקבל פינולאלנין עובר ריאקציה על ידי אנזים, זה אנזים, אנזים וחלבון, יש לו גן באיזשהו מקום בגנום, כן? הגן מייצר את החלבון, החלבון הוא אנזים, הוא מפרק פינולאלנין לטירוזין. טירוזין זה גם חומצה אמינית. כן? וזה מה שקורה באנשים נורמליים. באנשים עם PKU, האנזים הזה דפוק. יש פגם בגן. אז אין לו חלבון כזה תקין. כתוצאה מזה הוא לא יכול להפוך פינולאלנין לטירוזין. כן? זה, הפינולאלנין, מצטבר ועושה נזק. למה צריך לעשות את זה? האמת היא,
יש סיבה, אבל הסיבה היא לא חשובה. מה שחשוב הוא שבתהליך הזה, אם אין את האנזים הזה, זה מצטבר. ושזה מצטבר עושה נזק. זאת אומרת, הכל מאוזן. אם יש לך קצת יותר מדי מהחומר הזה, זה לא טוב. אז אם אתה פוגע כמעט בכל קרבון בגוף, בכל אנזים בגוף, אתה פוגע בזה, זה שונה את האיזון של כל הדברים. וזה מקרה מאוד, דוגמה מאוד טובה. אז מצטבר פנילאלנין, זה גורם לבעיות. הבעיה העיקרית, זאת אומרת, זה מחלה גנטית. ילדים נולדים עם זה. כן? ועם עודף פנילאלנין, זה פוגע מאוד חזק בהתפתחות המוח. וילדים שיש להם את זה, ולא יודעים, לא מזהים את זה, כן? הם מקבלים פיגור מוחי. Right? רק בגלל העודף הזה של פנילאלנין. גילו את הדבר הזה לפני איזה 30 שנה, שיש תזמונת כזאת, יש ילדים כאלה, מצאו את הגן, right? והיום אפשר לקחת כל תינוק שנולד, ועושים את זה פה במדינת ישראל, כל תינוק שנולד לוקחים טיפת דם ובודקים את הגן ל-PKU. ואז אפשר לגלות אם לילד הזה יש המחלה, את המחלה או לא. אם יש לו את המחלה, זה בערך אחד לכל 1,000 או 1,500 ילדים, זה די הרבה. אם יש לו את המחלה הזאת, נותנים לו דיאטה בלי פנילאלנין, וזה פחות או יותר פותר את הבעיה. זה השמן של לורנצו, זה הסיפור הזה? מה? זה מה, הסיפור של השמן של לורנצו? לא, זה גן אחר. אבל זה אותו עיקרון, אה? אותו עיקרון, כן. זה רק גן אחר. כן. הגוף יכול לייצר תירוזין. כן, שוב, אני אומר שזה לא, העניין של התירוזין הוא לא חשוב פה. הגוף קודם כל מקבל תירוזין מחרבונים, כן? כשהחרבונים מתפרקים, אחת החומצות אמינו זה תירוזין, הוא מקבל משם, ויש לו דרכים אחרות לייצר תירוזין, כן? הבעיה פה היא ההצטברות של הפנילאלנין, וזה מה שגורם לנזק. אז פה יש גם כן סגנון של תיקון. לא תיקנו פיזית את הגן, אבל תיקנו את ה... גורם של המחלה. אוקיי. כן, בטח. איזה דיאטה? מה? לא שמעתי. בלי פנילאלנין. נותנים לו דיאטה, יש חברות שמכינות את הדבר הזה. יש, אחרי שהילדים גדלים, אחרי שהם עוברים, נדמה לי, את השלוש-ארבע שנים הראשונות, כבר אין סיכון שזה יפגע במוח, כן? ואז הם יכולים להתחיל לאכול רגיל. זה לא בעייתי שלגוף חסר חומצת אמינו שלמה? מתוך... לא חסר. בעצם הוא לא מייצר אותה, אבל... הוא לא מייצר... איפה זה? לא מייצר תירוזין. נכון, אבל חסר... אבל יש לו דרך אחרת לקבל תירוזין. פה אין בעיה של חסר. יש בעיה של עודף. אוקיי. אוקיי, עכשיו, כמובן, עדיין אין לנו דרך לתקן גנים. זה עוד לא קיים. כן? הבאתי שתי דוגמאות שלדעתי הן דוגמאות טובות שאפשר על ידי, בעצם הסביבה, על ידי הסביבה של האורגניזם, אפשר לתקן את הבעיה, אבל אין היום דרך לתקן גן. יש כמה ניסויים שעושים גם בבני אדם. יש מחלות מאוד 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 נדירות שהצליחו להחדיר לתוך התאים הנכונים את הגן החסר ולפתור את הבעיה, ומדובר שניים, שלושה אנשים מכל העולם,
כן? אז אנחנו בדרך, אבל עדיין אין שיטה טובה להחדיר גנים, לתקן גנים, ולגרום לגוף עצמו עכשיו להיות נורמלי, אבל עם גן תקין במקום הגן הדפוק. זה עוד לא קיים. אוקיי, עכשיו אני רוצה להעלות נושא חשוב, זה נושא שכולנו מתמודדים עם זה כל הזמן. אני יותר מכם, כי כל הזמן שואלים אותי את השאלה הזאת. והשאלה היא, מה גנטי ומה לא גנטי? איזה תכונות הן גנטיות, איזה תכונות הן לא תורשתיות? אין להן שום קשר למה שיש על ה-DNA. אין להן שום קשר למה שאנחנו יושבים מההורים. כן? אז זאת השאלה. אז למשל, יש כל מיני תכונות של בני אדם. כן? מישהו מתבייש. אז יש הבדלים בין אנשים. כן? אחד מתבייש יותר מהשני. כן? יש אנשים שאפשר להגיד שהם חולי נפש, הם מתביישים מכל דבר. כן? ובצד השני יש אנשים שאפשר לקרוא להם פושעים אולי, שהם לא מתביישים מכלום. האם זה גנטי? האם זה בגלל שיש להם גנים, הרכב גנים מסוימים, בגלל זה הוא מתנהג ככה והוא מתנהג אחרת? אפשר לשאול אותו שאלה על כעס. כן? כולנו יודעים שיש אנשים, יש אנשים שהם כעסנים, הם כועסים כל הזמן. כן? מה, קרה משהו בילדות שלהם, הם אכלו יותר מדי פינו לאלנין? אני לא יודע. או האם זה משהו תורשתי? יש להם הרכב גנטי מסוים ובגלל זה הם מתנהגים ככה. כן? וכל התכונות האלה, ביטחון, פחד, דיפרסיה, כן? קינה, איך קוראים? ביישנות, תודה. אוקיי, אז איך אנחנו עונים על השאלה הזאת? הנה, עוד דוגמאות. אני מביא את הדוגמה הזאת כי יש פה כאילו הוכחה שיש מרכיב גנטי. Okay? אז יש אנשים שאוהבים הרפתקאות, אוהבים פחד, אוהבים לעשות דברים מסוכנים. יש משהו בחייבים, הם רואים, הם עומדים על מצוק והם מיד מתחילים לחשוב, מה זה יהיה לקפוץ מפה, כן? אנשים כאלה, ואני בטוח שאתם מכירים כאלה, אולי לא כאלה שהם באמת קופצים ממצוקים, אבל מכירים אנשים כאלה, נכנסים לאוטו וחייבים לנסוע 160 קמ"ש, שכולנו מכירים אותם. עכשיו, עשו עבודה גנטית. לקחו אנשים שהם יושבים בבית כמוני, יושב בבית, לא מחפש שום הפתקאות, כן? לקחו, אני לא יודע כמה, 1,000 כאלה, לקחו 1,000 אנשים שהם ידועים, שמחפשים סיכונים, ובדקו כל מיני גנים שונים בגנום של אלה ובגנום של אלה. בלי להיכנס לטכניקה, איך הם עושים את זה, כמה גנים בדקו, עזבו את הדבר הזה. כן? עלו על גן מסוים, הגן שנקרא דופמין ריצפטור, הקולטן הדופמין, עוד מעט אני אגיד לכם מה זה דופמין. כן? שבאלה, כן? שהם היושבי בית, כן? יש רצף מסוים של הגן, ולאלה יש גם כן קולטן לדופמין, אבל עם שינוי קטן, השינוי הזה. וזה נמצא רק בקבוצה, או לא רק, אבל בעיקר בקבוצה הזאת, הרבה יותר בקבוצה הזאת, מאשר בקבוצה
הזאת. יש פה, דרך אגב, שעושים מחקר כזה, יש בעיה עם הגדרות, כן? זאת אומרת, אני יושב בבית ולא עושה כלום, אבל יכול להיות שדיפ דאון, ממש בגאט שלי, אני אוהב הרפתקאות, כן? אז יש טעויות, כמובן. אבל יש איזו קורלציה, יש התאמה לא רעה, די טובה, בין הנוכחות של הרצף הזה והנוכחות של התכונה הזאת. כן? אז מה זה אומר? שיש בסיס, אולי יש בסיס גנטי. מה זה דופמין? דופמין זה מה שנקרא טרנסמיטור. זה חומר בגוף שמקשר בין עצבים שונים. זאת אומרת, יש כל מיני במוח, התאי מוח. התאי עצב מדברים אחד עם השני על ידי טרנסמיטרים. טרנסמיטרים זה חומרים קטנים, שתא אחד מפריש, הטרנסמיטר נוגע בצד התא השני, ומכתב אותו, מפעיל אותו. ככה בכל המוח, ככה זה עובד. יש אולי שמעתם על חלק מהטרנסמיטרים, אסטילקולין זה אחד מהם, דופמין זה אחד מהם. אז זה קולטן, הגן הזה, זה קולטן, שיושב על התא השני, על התא עצב השני, ושהדופמין משתחרר מפה, התא הזה יודע שזה ישתחרר, כי יש לו קולטן ומרגיש את זה. אז זה גן, מצאו את השינוי הזה בגן שיכול להיות מאוד מאוד חשוב, בתכונה של פחד או חוסר פחד, או חיפוש הפתקה, זה משהו במוח. ומדהים. אז יש פה כאילו, לא הוכחה, אבל רמז שיש משהו בתכונה הזאת שהיא תורשתית, שהיא גנטית, שהבסיס שלה ב-DNA. למה הוא כזה והוא כזה? כי הוא שונה, יש לו גנים שונים. זה עבודה על הומוסקסואליות. כן? אותו הדבר. לקחו אנשים סטרייטים ואנשים הומואים עשו בדיוק אותו סוג של בדיקה לגנים ומצאו, אתם רואים, אני כן מחפש סיכונים. ומצאו גן, אני לא זוכר איזה גן זה היה, אבל זה לא משנה, מצאו איזה גן שהוא שונה בין האוכלוסייה של ההומואים והאוכלוסייה של הסטרייטים. Okay? אז שוב, כאילו שיש התכונה הזאת, היא אולי חלקית גנטית. מה עם התכונות האלה? Okay? ספורטאים? הוא טוב, קארל לואיס הוא הספורטאי הכי טוב בכל החיים לדעתי, כל הימים. למה הוא זכה? יש לו סיבים לבנים. אולי זה משהו גנטי. נכון שהוא מתאמץ הרבה, נכון? אבל יכול להיות מישהו אחר שמתאמץ באותה מידה ולא מגיע להישגים שלו. אולי יש לו משהו גנטי שמקנה לו את היכולת לעשות את זה. אותו דבר חבר שלי, לנס. מה עם אינטליגנציה? שאלות, אני לא עונה על השאלות האלה, אני רק שואל אותן. מה לגבי אינטליגנציה? גנטי? לא גנטי? מה אתם חושבים? גם וגם. אוקיי, לפני שאני פותח דיון על הנושא הזה, ויש לי מה להגיד על זה, אני רוצה להראות לכם סרט, אם הסרט יעבוד, על בחורה עם מחלת טורט. ואני מביא את הדוגמה כי טורט
היא מחלה גנטית. אפילו יודעים מה הגן. ילדים או אנשים שסובלים מהמחלה, יש להם משהו לא בסדר עם הדחף שלהם. והסימפטום הקלאסי של המחלה זה הנטייה כל הזמן לקלל. כן? ואתם תראו את הסרט, אתם תראו שהבן אדם הזה הוא מקלל, אבל זה משהו, זה דחף מפנים, כאילו שזה לא ברצון. הוא לא עושה את זה ברצון, לא עושה את זה בגלל שהוא רוצה לקלל, אבל משהו בראש עושה לו את זה, וזה יוצא. כן? למה אני מביא את הסרט הזה? כי יש פה תכונה, כן, לקלל, שהיא תכונה, לא יודע, למה בן אדם מקלל? הוא מקלל מפני שהפריע לו משהו, לא אוהב מישהו, פספס משהו, אני יודע, הוא רוצה להוציא קצת קיטור, אז הוא מקלל. כן? אז אם הייתם שואלים אותי אם התכונה הזאת, או היכולת לקלל, בכלל, היכולת שלנו לקלל, או הנטייה שלנו לקלל, האם זה משהו גנטי? אם יש מרכיבים גנטיים שמשפיעים על זה? אני מיד הייתי אומר שלא. כן? אבל אתם תראו שזה לא ככה. כן? יש משהו בראש שאנחנו צריכים ב-hard wiring, ברשת, בתוך המוח, יש משהו שמאפשר את הדבר הזה. ובאנשים עם טורט יש בעיה עם אחד החלבונים של הרשת, וזה מקלקל אותה. אז פה אתם תראו, אין ספק שזה משהו, אחד החלבונים של התא. אין ספק שזה משהו בתוך הרשת האינהרנטית של המוח. אתם תראו את הסרט ותגידו כמו שאני אומר, שיש משהו בנטייה הזאת לקלל שהיא גנטי. את לא רוצה לראות את הסרט קודם. כן, מה השאלה? קללה זה פונקציה של שפה. של? של שפה. זה מה ש... כן, שאלה טובה, אני רציתי להגיד את זה. אנשים עם המחלה מקללים, כן? כל בן אדם עם המחלה מקלל בשפה שלו. הוא לא קשור לשפה בכלל. כן? לא קשור לשפה. לא. זה מה שאני אומר, זה הדחף לעשות את זה, זה לא משנה מה המילים. כן? הראש שלו יודע שזה כללה. לא משנה אם זה באנגלית, בצרפתית, בערבית או בעברית. לא משנה. בדיוק, אתם תראו בדיוק ככה שאיך היא אין לה שליטה. אין לה שליטה על זה. ואז אתה חייב לשאול את עצמכם, אז מה עושה את זה? מה עושה את זה בראש? אוקיי, אני מקווה שבלי רזי אני אצליח להראות לכם את זה. הוא יוצא לדייט עם בחורה עם טורט. Just
So, okay. אז ראיתם את זה. אני שראיתי את המחלה הזאת, וזה לא היה קשה לשכנע אותי שהנטייה לקלל, או הפעולה של להגיד קללה, יש בזה בסיס גנטי, יש בזה איזה חלבונים שמעורבים בזה. כן. אני רוצה שתיקחו את זה יותר רחוק. ואם נגיד הרוצחים ימצאו בסיס גנטי, אז מה האחריות המשפטית שלהם? נכון. השאלה היא מה אנחנו אומרים על פושעים, על רוצחים. האם זה גם חלק גנטי? אני יכול לתת לך, אני לא עונה על השאלה שלך, אני לא יודע. בכלל אני לא יודע. אבל אני אתן לך דוגמה שאני זוכר מהילדות שלי. ואני חושב שכל ילד עובר את התהליך הזה. בשלב מסוים של ילדות עבדתי תקופה יחד עם חברים שלי שלשחק עם לגנוב דברים. כן? לגנוב מחברים, לגנוב מהמורה, לגנוב מההורים, כן? אני בטוח, אתם מסתכלים עליי ואומרים לי, מה? אבל כולם עושים, אני יודע שכולם עושים את זה. אם לא, אז אני ממש מצטער. נכנסים לחנות ומנסים לגנוב, זה לא גניבה, הם לא שודדים את החנות. אבל האתגר לקחת משהו ולצאת מהחנות עם משהו שאף אחד לא תופס אותך, עושים את זה. יש ילדים שעושים את זה. אני לא מכיר ילד שלא גנב מההורים. למרות שהוא יודע שזה לא בסדר, הוא יודע שהוא יקבל עונש, הוא יודע, אבל הוא גונב גם מההורים. כן? פעם הייתי אנחנו גרנו בבניין, פה בירושלים, ואחד השכנים ניגש אליי והוא אומר לי, בוא, זה כל כך נחמד, הבן שלך, הוא עושה סיבוב בבניין והוא מוכר תפוזים, זה ממש, יש לו, הוא יוזם, זה משהו מדהים, הוא היה ילד פנטסטי, כן? אז הלכתי לשאול אותו מה קורה. מתברר שהוא לקח תפוזים מהבית והוא מכר אותם לשכנים, השתמש בכסף לקנות כל מיני דברים. יש תקופה כזאת שעושים את זה. אבל הוא יצא בסדר. למה עוד שם? אוקיי, עכשיו, אז אני מסתכל על כל הילדים האלה ואני יודע. שיש כאלה שהנטייה שלהם, הם נכנסים לחנות, הם פשוט לא יכולים לצאת בלי לקחת משהו, בלי לחטוף משהו, כן? ויש מקרים שזה מחלה, אנחנו קוראים לזה קלפטומניה, חייב לקחת, כן? אז אני לא מדבר על הסוף של הספקטרום, זה הסוף של הספקטרום. אבל יש באמצע, יש אנשים שבאמת הם ככה, הם לא יכולים לעבור על יד הדבר הזה בלי לקחת. ויש אנשים אחרים שלא מעניין אותם. זה לא שלהם, אין להם שום נטייה לעשות את זה. אין? לא עושים את זה. מה ההבדל בין זה וזה? זה לא, לדעתי זה לא החינוך. זה לא החינוך. אין? לא, התופעה הבסיסית זה לא בגלל החינוך. יש לכולנו, וזה מאוד הגיוני,
כל דבר שאנחנו עושים, יש wiring, יש חוטים, יש רשת בתוך המוח. והרשת הזאת נבנית על ידי חרבונים. והחרבונים נבנו על ידי ה-DNA. וכל אחד מאיתנו יש רשת קצת שונה. אין ספק שזה ככה. אם זה משפיע על כמה מהר בן אדם יכול לעשות משהו, ואם זה משפיע על כמה בן אדם יכול לזכור, זה גם משפיע על התנהגויות שונות. אני באמת שונה בהתנהגות שלי הבסיסית. הנטיות הבסיסיות שלי הן שונות מהנטיות של כל בן אדם אחר. אין לי ספק בזה. יש בסיס גנטי לכל ההתנהגויות השונות שלנו. אוקיי, עכשיו, כן. יש עדויות על זה שדברים נפשיים, שינויים נפשיים, מביאים לשינויים גנטיים? תן לי דוגמה. שזה גורם לשינוי גנטי. אין שינוי גנטי. אין דבר כזה. הגנים שלנו לא משתנים. מה שקיבלנו מההורים, זה מה שנשאר, זה מה יש. הם לא עוברים שינויים. הגנים. אנחנו נראה אחר כך, הבקרה של הגנים, אולי כן. אבל הגנים עצמם, לא. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה לשאול את השאלה, אם אני כבר אומר, ואני חושב שאתם תסכימו איתי באופן עקרוני, שההתנהגות שלנו היא בנויה מכל מיני תת-רשתות, תת-מכונות, תת-יכולות בתוך המוח. ולכל אחד מאיתנו זה קצת שונה, ולכן היכולות שלנו הן שונות, הנטיות שלנו שונות, הרצון שלנו שונה, הגשת השמחה או הגשת התענוג, כל אלה הן שונות בכל אחד ואחד. אז עכשיו השאלה היא, כן, וזה עכשיו אנחנו מגיעים לשאלה שלך על הרוצחים, כן? או על הגנבים הקטנים האלה. האם אפשר ללמד, לחנך, לשנות, על ידי עונש, על ידי חינוך טוב, על ידי הרבה נשיקות, כן? על ידי אוכל נכון, כן? על ידי לעבור מירושלים לתל אביב. או ההפך אולי. אז מה התשובה? שאפשר. כן, אני חושב שכן, אני חושב שהתשובה היא כן. עכשיו אני רוצה לקחת פסק זמן קטן ולבנות מודל שאולי יעזור לנו קצת. שוב, זה לא מודל מוחלט, זה לא מודל אבסולוטי, אבל אולי זה מודל שיכול לעזור לנו. אני חושב, בואו נשווה אותנו לבעלי חיים, לחיות. כן? ושוב, אני לא רוצה שתיקחו את זה למקום מוחלט. כל דבר שאני אומר עכשיו הוא לא מוחלט. ההתנהגות של הכלב, או התנהגות של החתול, הרבה מההתנהגות שלו הוא בתוך ה-wiring של המוח. זאת אומרת, אני אשתמש במילה אחרת, אינסטינקטים. רוב מה שקובע את ההתנהגות של הכלב או של החתול, זה אינסטינקטים שלו. הוא מגיב, למה הוא מגיב לזה? הוא מגיב לזה כי בתוך המוח ככה בנוי הרשת.
הוא לא חושב על זה כמו שאולי אנחנו חושבים. אולי קצת, ולכן אני אומר שזה לא מוחלט. כן? אבל יש לו משהו במוח שבנוי לזה, בנוי לזה שכל פעם שהחתול רואה כלב, התגובה שלו היא אוטומטית. היא אוטומטית בבנויה בתוך המערכת. זה לא דורש חשיבה. זה לא דורש שהאבא חתול יגיד לו, כן? זה כלב, תיזהר. זה בנוי בתוך המערכת. לא רק זה, המערכת הזאת היא נהדר. אני לא רוצה להשמיץ את המערכת הזאת, המערכת שגם לנו יש מערכות כאלה. כן? מערכת נהדרת, היא גם גמישה. וגם החתול לומד קצת. יש לו יכולת למידה גם. אם הוא יגיב פעמיים, שלוש פעמים למשהו, ולא יסתדר נכון, אולי יש לו קצת כוח למידה. שוב, בלי שמישהו יגיד לו את זה. כן? אז זה בעיקר הידע שיש לו, והידע הזה הוא כולו כתוב ב-DNA. כן? זה שיש לו תגובה מסוימת, זה בגלל שהעצבים, תאי עצם, מחוברים בצורה מסוימת, והם מחוברים בצורה מסוימת בגלל שיש חלבונים שעושים את זה, ויש להם את החלבונים שעושים את זה בגלל שיש להם את זה כתוב ב-DNA. אז כל זה הוא פחות או יותר גנטי, ואנחנו יכולים להבין את זה. הבסיס של המוח, כל החלבונים שבונים את המוח, הם גנטיים, ואם יש קצת שינוי של חלבון כזה, או קצת שינוי של חלבון כזה, קצת שינוי של ה-DNA, זה ישנה את זה בקצת, ולכן כל חתול הוא מתנהג קצת אחרת, אבל בבסיס הכל בנוי בתוך המוח שלו, שבא ישיר מה-DNA. יש ידע בסוג אחר. וזה בעיקר באדם, לא רק באדם, כן? שוב, זה לא אבסולוטי, אל תגידו לאף אחד שאמרתי שאבסולוטי, זה לא אבסולוטי, זה אולי לא משהו ממש מוחלט מבדיל בין חיות ובני אדם, כן? אבל לאדם יש מערכת ידע נוספת. וזה מערכת שמבוססת על משהו, אני לא יודע מה לקרוא לזה, משהו בסגנון של חשיבה. חשיבת על. יכולת מוגברת לעשות חשיבת על. כן? לכן, אנחנו מסוגלים, החתול, אם הוא יראה משהו שהוא אף פעם לא ראה בחיים, הוא לא ידע אם זה מסוכן או לא מסוכן. למה הוא לא ידע? כי זה לא כתוב לו ב-DNA. אדם כן יכול לעשות את זה. למה? זה לא כתוב, גם לא זה לא כתוב ב-DNA. כן? אבל האבא שלו יכול להגיד לו שזה מסוכן. ואז הוא יודע שזה מסוכן, לא בגלל שזה כתוב ב-DNA. הוא קיבל אינפורמציה, כן? שיכולה להשפיע עליו, שבעצם האינפורמציה הזאת היא לא כתובה ב-DNA, זה לא בתוך ה-wiring, זה לא ה-wiring של המוח. כן? הוא למד את זה, הוא למד את זה מספר, הוא למד את זה מחבר, הוא למד את זה מהורים. כן? חתול יכול ללמוד גם מהסביבה. כן? גם אדם יכול ללמוד מהסביבה, והוא יכול לעשות את זה עוד יותר טוב. אבל בנוסף לזה, הוא יכול ללמוד רק דרך החשיבה. אז יש משהו נוסף. אבל, והנה אז מה קורה? נגיד שיש למישהו נטייה למשהו,
בתוך החלק הבנוי. יש לו נטייה לעשות ככה, לגנוב. יש לו נטייה לגנוב. כן? אבל יש לו גם יכולת ללמוד. כן? אז ההורה יכול להסביר לו. ואולי על ידי זה שהוא מסוגל לעשות את זה, יש לו את המערכת הפנימית לעשות את זה, עוד מעט אני אדבר על המערכת הזאת. יש לו את המערכת הפנימית, כן? וזה אולי יכול למתן את הנטייה שלו לגנוב. כן? אז יש פה, אני לא יכול להגיד שאין לו את הנטייה, לא יכול להגיד שזה לא קיים, זה קיים וזה גנטי. כן? בצד השני, אין ספק שיש לו יכולת גם למתן או לשנות התנהגות על בסיס משהו אחר, משהו נוסף, משהו שמקבל מהסביבה, משהו שמקבל על ידי למידה, על ידי כניסה של אינפורמציה נוספת. כן? אוקיי. אז זה מסביר את זה אולי. כן? אז זאת אומרת, אנחנו אומרים, בסדר, כן אפשר לשנות את זה. אפשר לקחת ילד רע ולחנך אותו אולי. כן? אוקיי, עכשיו בואו נמשיך את ההיגיון הזה. אני בטוח שאתם הולכים יחד איתי. קודם כל, המערכת החשיבה הזאת, מה המקור שלה? איך יש לנו את היכולת ללמוד? איך לנו יש את היכולת לחשוב? איך לנו יש את היכולת לקבל הזרות ממישהו? איך? נכון, זה גם בגנים. זאת אומרת, היכולת לעשות את כל הדברים האלה, זה גם בנויה בתוך המערכת. היא גם בנויה בתוך המערכת. חייב להיות שהאבא שלי אומר לי משהו ואני קולט את זה ואני מנסה להשפיע על תאים במוח שיש להם נטייה, יש להם את ה... הם בנויים לעשות לי גניבה, כן? כל הדרך הזאת מהשמיעה או מהראייה, כן? לתוך חשיבה ומחשיבה להשפעה, כל זה זה תאי מוח, זה רשת, זה חלבונים, וגם מערכת גנטית. Okay. וכמובן, בכל אחד ואחד מאיתנו זה קצת שונה. אז יוצא מצב, אם אני עכשיו עונה על השאלה של הרוצח, וזה, אבל אותו דוגמה אפשר לתת על כל אחד אחר. כן, יש אנשים שעם נטייה לרצוח, כן? דרך אגב, אתה לא צריך לחשוב רחוק, כי לרצוח זה לא ללחוץ על ההדק, זה לא זה. זה הנטייה לעשות פעולה כזאת בכלל, כן? וזה יש לכל אחד, באמת, מישהו שהוא כעסן מאוד גדול, יש לו נטייה. יש לו גם נטייה, אם היה לו אקדח ביד, הוא היה רוצח. כן? זה לא רחוק. כן? עכשיו, בצד השני, אז יש אנשים כאלה, ואני בטוח שכולנו מכירים אותם. כן? הם על הגבול של פושעים, ממש. אבל בצד השני, הוא הלך לבית ספר, הוא הלך לבית כנסת, הוא למד מזה, הוא למד מפה. יש גם השפעה מזה. אז זה יכול להשפיע. כן? הוא יכול להגיד לעצמו, וואו, אני יש לי גנים של פושע, אני רוצה למתן אותם. כי אני שומע מאבא כך וכך וכך, הוא חשב על זה, אני רוצה למתן את זה. כן? יכול להיות שזה יעבוד.
אבל היכולת הזאת היא גם גנטית. אז יש אנשים שכן מצליחים לעשות את זה, ויש אנשים שמצליחים פחות לעשות את זה, ויש אנשים שלא מצליחים בכלל. אז אני הגעתי למסקנה, אתם יכולים לבקר אותי, אני לא אני פתוח, שהרבה מהתכונות ההתנהגותיות שלנו הן בעצם גנטיות. או מהצד הזה, או מהצד הזה, אבל ההשפעה של הגנטיקה היא מאוד חזקה. זה לא אומר שאין מקום לחינוך, ברור שיש מקום לחינוך. אבל זה גם לא אומר שאין נטיות שונות של התנהגויות שונות של האוכלוסייה. אוקיי. פה זה הזמן לשאול את השאלות. כן? כן, יופי. דיברת על רוצח, דם חם ועיד נדיר איתך, ויש הבדל בין אדם כזה, בין רוצח ודם קר. הוא שואל על רוצח. אני, שאמרתי לכם עכשיו מה שאני אמרתי, היה לי בראש, עכשיו היה פה בארץ. אבא, כן? שרצח את ביתו. היא ישבה על ידו במכונית, הוציא את האקדח וירה בה, כן? יש פה גנים דפוקים פה. אין לי, דפוק זה לא המילה הנכונה. אבל יש, אין ספק שיש לו נטייה כזאת. יש לו נטייה שברגע שאתה כועס, אתה מנסה לעשות משהו, כן? ואלה שהם כועסים, וזה משפיע על הנהיגה שלהם. כועס, פתאום הוא נוסע 160 קמ"ש. בגלל שהוא כועס. אין קשר בין זה. אבל יש נטייה כזאת. כן. מה? Clockwork Orange. כן. אבל מצד שני, האם עשו במקרה ניסוי על מוח אנושי פחות מפותח כמו שאני הייתי תינוקו? האם ניסו לשנות מבחינת תזמית הורים? יופי. תודה לשאלה. אני רוצה לפרש את השאלה שלך קצת אחרת, יותר כללית, אוקיי? השאלה היא אם אפשר לחקור את הדבר הזה, אפשר לעשות מחקר על הדבר הזה. כן? והתשובה היא, התיאורטית, היא כן, אבל התשובה המעשית היא לא. למה? כי המערכות הגנטיות הן כל כך מסובכות, והגירויים מהסביבה הם כל כך מסובכים, שאתה אף פעם לא תצליח לעשות ניסוי כזה. אף פעם, לא באדם, לא בחתול, לא בכלב, יותר מדי מסובך, יותר מדי גורמים, יותר מדי משתנים, לא תצליח. כן. הירוק. סליחה. מה השם? אשר. אשר. לגבי המשמעות של מה שאתה אומר, היא מאוד מאוד מרחיקת לכת, זה בעצם אומר שלאנשים אין אחריות על המעשים שלהם. כי זה מוגדר אצלם באופן גנטי, זה מאוד מאוד משמעותי, וזה שאתה אומר שאי אפשר לבדוק את זה או להוכיח את זה, אבל כן אפשר לבחון את זה. כן. אני רואה את זה בצורה בעייתית. אני מסכים איתך, כן, אבל אני חושב שזה נכון במעט מאוד מקרים. אני חושב שבאופן עקרוני אתה צודק, כן? אבל אני חושב שזה רק נכון לגבי מספר קטן מאוד של אנשים שפשוט אין להם שליטה. בשום דבר שאתה תעשה, חוץ מלשים אותם בבית סוהר, לא יעזור. כן, וזה אני חושב שיש פה הרכב גנטי מאוד חזק. אבל לרובנו, 90 ומשהו אחוז, 100 אחוז, זה לא נכון. כן? אולי זה נכון קצת. אבל זה לא נכון באופן אבסולוטי. כן. אצל אנשים בעלי נטייה
כן, אנחנו מנסה, החברה מנסה לעשות את זה, נכון? אנחנו אוטומטית עושים את זה, רואים ילד מופרע, כן? ועושים את המקסימום כדי שהוא לא יעשה הרבה נזק, יודעים. החברה בנויה לזה. קורה כל הזמן. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, ואולי זה יעזור, אני אחזור אלייך. מה? נכון, נכון. כל התכונות האלה הן מאוד מסובכות, וקשה מאוד לתת להן תג, זה התכונה. בוודאי, בוודאי יש בחירה, זה לא משפיע על בחירה. אוקיי, אני רוצה לשאול שאלה עכשיו, שאלה פרקטית, אוקיי? ונראה מה התשובה שלכם. אני יודע מה התשובה שלי. אני לא בטוח מה התשובה של החברה. ביטוח חיים. אוקיי? ביטוח חיים. האם צריכים לעשות בדיקות ולקבוע אם יש לאנשים נטיות למחלות, או יש להם כבר מחלות? אם יש להם מחלות מסוימות, או נטייה למחלות, יש להם במשפחה איזה מחלה, או לעשות בדיקות גנטיות, לראות מה הנטיות של כל אחד לגבי אורך החיים שלו. האם צריכים לעשות בדיקות כאלה לפני שאתה קונה ביטוח חיים? או כל בן אדם מקבל ביטוח חיים באותו מחיר. אותו מחיר, בדיוק. לא משנה אם יש לו, כל בן אדם במשפחה שלו מת מסרטן, כן? או אם הוא בא ממשפחה שכל אחד מגיע עד גיל 110. אז מה אתם חושבים? מבחינת חברת הביטוח אין ספק. יש לנו פה ביזנסמן אמיתי, כן. ביזנס וומן, סליחה. אבל מבחינתנו, אני חושבת שזה שווה. למה? כי צריך לתת איזושהי, לא יודעת. אני שואל שאלה בגנטיקה, לא שאלה בסוציולוגיה. לא בדיוק. אבל אני שואל שאלה בגנטיקה. מבחינת מה שאת יודעת על גנטיקה. עכשיו, אחרי השיעור הזה, ממה שאת יודעת על גנטיקה. מבחינת מה שאת יודעת על גנטיקה, כן, אז, זאת אומרת, יש איזשהו משהו גנטי שהוא כן משפיע עליי. אז מבחינה הזאת, כן צריך, מה שלי או מה שבטר יזיק, אנחנו אנשים שונים ואין אז, מה לעשות. אז הוא צריך לשלם יותר ממך. אם יש לו נטייה יותר גדולה למחלות okay. מסוימות, כי הוא במשפחה שלו או מבחינה גנטית, זאת אומרת, מה? אני מקווה שאין לו נטיות רציחה. כי... אוקיי, אז את בעד לבדוק? אני נגד לבדוק, אבל אני מבחינה גנטית, אוקיי. יש לזה משמעות. מה את חושבת? אני נגד משתי סיבות. אחת, יכול להיות שיהיה ביטוי גנטי שנבדוק, הוא לא יתכונן במציאות. הדבר הראשון, דבר שני, ברגע שבן אדם יודע שיש לו סיכוי לחלות במחלה גנטית, זה יכול להשפיע על המעשים, זה נקרא, ההשפעה של הדבר. אני נשאית של אוכל הגנטית שלא מתבטא, ואני אגיד כמו כל בן אדם בריא, בלי הטוטציה הזאת, שבאו שלום. ושנייה, עכשיו זה יכול להשפיע על הפעולות של בן אדם. סיבות מאוד טובות. אני בצד הזה דרך אגב, אבל הסיבות שלי אולי הן קצת שונות.
אני שואל את השאלה, מאיפה בן אדם מקבל את הגנים שלו? הוא לא בחר את הגנים. הוא קיבל אותם. קיבל אותם מההורים, זה לא אשמתו אם הוא קיבל את הגן הזה, הוא קיבל משהו אחר. ואם מסתכלים על זה במבט יותר רחב, בעצם בכל העולם, או אפילו לא צריכים לקחת את כל העולם, כל המדינה יש פול של גנים. יש פול של גנים. יש בתוך הפול הזה גנים לא טובים, ושוב, אני, זה לא, אני לא רוצה להוסיף לזה איזה ערך, אבל גנים שגורמים לדברים טובים, ויש גנים שגורמים לדברים לא טובים, ויש פול. זה קיבל שניים כאלה ואחד כזה, וזה קיבל שלוש כאלה, וזה קיבל אחד ושניים. כל אחד קיבל משהו אחר מהפול, זה פול אחד. כן? וכל אחד מאחד הוא לא אחראי על מה שהוא קיבל. מי אחראי על הכל? החברה. ולכן החברה צריכים להסתכל על הכל כחברה אחת עם פול אחד. אם אנחנו מוכנים להגיד שהעם הזה, נגיד, הוא חכם, באותו זמן צריכים להגיד שגם בתוך העם הזה יש גם פושעים, ואנחנו כחברה צריכים לקחת על עצמנו את ה... את הסיכון הזה, את האחריות הזאת. כן. אתה דיברת הרי על אחריות ונותן לאנשים או להורים את היכולת בעצם לבחור תכונות, לא בתיאורים, לילדים שלהם. ולכן הם כן אחראים לתכונות שיש לילדים שלהם, נכון? אז בן אדם כזה שקיבל את הגנים מסוימים ויותר סיכוי לחלות לסרטן, האם לא צריך לשלם על החטאים של... כן, שאלה טובה, אני חושב שאתה צודק. אם יום אחד יהיה מצב שכל הורה מזמין איזה גנים יהיו בילדים שלו, אולי אתה צודק. אז זה לא המצב היום. עוד הערות? כן. כן. אני לא בטוח שאת צודקת, אבל כן. לגבי הגנים בהנשאים, כן, משפחה, יש להם גן לא טוב, ארבעה ילדים, כן, אחד הוא בריא. בוא ניקח מקרה כזה. אחד הוא תקין, שניים עם נשאים, אחד כבר מת לפני כמה זמן כי היה לו את המחלה. מה ההבדל בין זה וזה וזה בביטוח? מה, למה להבדיל? זה לא אשמתו. במקרה הוא קיבל את זה במקום זה. מי ידע שביום? הוא היה גם יכול למות באותה מידה. כן? היה לו סיכון. טוב, תודה רבה, תחשבו על זה.